אני רק רוצה, אם אפשר להעביר זום אליי שכולם יראו מה אני מראה. זאת המסכה שאפשר להשתמש בה, שבעצם רואים מה אני מדברת בשפת הסימנים. את מדברת, את פשוט מדברת דיבור רגיל. נכון, נכון. אבל חשוב לי לומר, כבוד היושבת ראש, שעדיין אין לי אישור במשרד הבריאות לדברים האלה. במקרה, עכשיו אני בקשר עם גורם במשרד הבריאות, הפניתי אליהם כבר כמה גורמים שירצו לבדוק את המסכות השקופות. אני מקווה שתהיה היענות ויהיו מסכות שיקבלו אכן אישור בתקן. תודה רבה, תודה לירית.